חבטליהו, סיפורים וציורים. דיאנה, ראיתי בזווית העין בחורה מתגנבת לרכבת התחתית של לונדון, בלי לשלם. היא לבשה קפוצון שהסתיר את פניה, משהו בגובה שלה, הלבוש שהיא לבשה, הצוואר הארוך, משך את תשומת ליבי. השנה 1985. אני חבטליהו, הגעתי ללונדון ל3 ימים. הזמין אותי חבר, להפלגה מאנגליה לארץ ביאכטה. את הסיפור על היאכטה וההפלגה אולי אספר לכם בפעם אחרת. בינתיים נחזור לבחורה. נחתתי בלונדון, ירדתי לרכבת התחתית כדי להגיע לבית של חבר משותף שלנו. שם אפגוש את כל הצוות. החבר שלח לי במכתב את המפה של הרכבת התחתית. סימן את הקו הכחול, תחנה שאני צריך להיכנס לרכבת, התחנה שאני צריך לרצת. אני שונא לנסוע ברכבת תחתית של עיר זרה, מכיוון שאני מאבד את כל הכיוונים, הצפון והדרום. נכנסתי לקרון אחרי התברברות קצרה, עם עזרה של אנשים, באנגלית רצוצה. התיישבתי בקרון והצלחתי להירגע, להסתכל על אנשים שנוסעים לעבודה או הביתה. פתאום ראיתי מהחלון בחורה שמתגנבת לקרון ללא תשלום. מסתירה את פרצופה בקפוצ'ון, משקפיים שחורות. בלונדון אין שמש, היא לבשה ג'ינס יוקרתי, נעלי ספורט ניו בלנס, בקיצור קלאסה. מכיוון שישבתי בצד, מוסתר כזה, היא נכנסה לקרון במהירות, התגנבה כדי לנסות להסתתר, והתיישבה לידי, שפניה לכיוון החלון. בכל אופן הצצתי, ראיתי שהיא יפה מאוד, אפילו הייתי משוכנע שראיתי אותה פעם. איך, לא יכול להיות. אני מישראל לא מכיר איש בלונדון. בקיצור שאלתי אותה באנגלית רצוצה, תסלחי לי, אולי את יודעת מתי אני מגיע לרחוב זה וזה? היא עונה לי, תרד עוד 7 תחנות, השתיקה נמשכת. בינתיים נכנס לקרון הקונדוקטור, או בעברית הכרטיסן, לבדוק אם הנוסעים שילמו. הבחנתי כי הבחורה מוטרדת, מסתכלת לכיוונו, מתכוונת לברוח לו. כשהגיע אלינו, הגשתי לו שטר של 10 פאונד, אמרתי לו שאנחנו יחד. אנחנו תיירים, לא הספקנו לשלם בכניסה, התנצלתי, קיבלתי עודף וראיתי איך הצבע חוזר לפנים שלה. התחילה השיחה. מאיפה אתה? אני מישראל. או, כזה של הערכה. גם הרגשתי שנרגעה בקשר לזיהוי שלה. איך קוראים לך? אמרתי חבטליהו. איך קוראים לך? אמרה קריסטינה. מיד הבנתי שהיא משקרת. אין לי כסף, אבל תן לי את הכתובת שלך ואני אשלח לך בדואר. נתתי לה את כרטיס הביקור שלי בעברית. ראיתי שהיא מתבוננת בו ולא אומרת דבר. אמרתי לה, לא צריך, אני בלונדון רק יומיים ואני חוזר לישראל. פה אתה צריך לרדת, ביי ביי והרבה תודה. ירדתי מהרכבת, הסתכלתי על הבחורה שנפנפה לי לשלום מהחלון. פניה נגלו אליי, פתאום נפל לי האסימון. הבחורה הזאת היא דיאנה, הנסיכה מווילס, אשתו של הנסיך צ'ארלס. לא יכולתי להבין איך נסיכה נוסעת ברכבת התחתית. אולי חלמתי חלום. הכרחתי את עצמי לשכוח אותה, להפסיק אפילו לחלום על האפשרות שפגשתי את דיאנה. הגעתי לבית חבריי, סיפרתי להם את הסיפור. עזוב, אתה פנטזיונר, בטח חלמת. הפכתי לצחוק גדול. אחרי 3 חודשים הגיע מכתב מאוד מלכותה. על הנייר מכתבים עם סמל בית המלוכה, בכתב יד באנגלית, אני אתרגם לכם את זה. חבטליהו, שלום רב, אתה בחור נחמד, עזרת לי מאוד בטיול תעלול שעשיתי בנסיעה בטיוב. זה שם החיבה של רכבת התחתית. מצורף בזה צ'ק על סך 10 פאונד, אלוהים יהיה בעזרך, על החתום, לאו דיאנה. לא מאמינים? אז כדאי שתדעו. את הצ'ק לא פדיתי, כמובן, מסגרתי את המכתב, הצ'ק ואפילו את המעטפה, היא תלויה אצלי בבית. ציור שמן על קנבס בגודל 50 על 75 סנטימטר.